היה אירוע יוצא מן הכלל, משחרר, מגבש, בדיוק מה שאנחנו צריכים בתקופה לחוצה כל כך, קצת חיים, קצת כיף, ותודה להרל'ה ולצוות. הזמנו אתכם למופע לכבוד אירוע במכון אדלר של שייכות, של שיתוף, של הקשבה, דיבורים שעסקנו בהם בעיסוק שלנו היומיומי, והמופע שלכם היה פשוט מדהים, גם משתלב עם התכנים, גם הפעיל את האנשים, שחרר, גרם לאנשים לצחוק, להיות ביחד, פשוט אירוע כיף, עשה לאנשים טוב. So we had a great time. It was wonderful entertainment. We brought the whole team together, got us synchronized and moving together as a team. It was very enjoyable, very productive. Thank you very much. פשוט מדהים. אני נורא חששתי. אמרו לי לא כדאי ותראי ולא ישתפו פעולה, אבל זה היה פשוט מדהים, עלה על כל הציפיות, בא לי לטרוף את כל מי שהיה כאן איתנו. כיף.